אני מודה למארגנים, אני אומר את זה פה משהו כאב, אני חושב שזה... אפשר להגדיל את המיקרופון. תרים את המיקרופון, לא, לא, תרים. אוניברסיטת חיפה, עיריית חיפה, ארכיון עיריית חיפה, וכמובן האיגוד הישראלי לארכיאולוגיה ומדע. תודה רבה לכם שהזמנתם חיקר כמוני שיבוא ויספר לכם מה היה פעם, אבל הדברים שאני אספר לכם הם דברים כתובים ומוסמכים שכל אחד יכול להגיע אליהם. בחלקם אני פרסמתי בספר שיצא על ידי האיגוד הארכיאולי לפני מספר שנים, שנתיים שלוש, שעוסק בראשית הארכיאולוגיה, ובית, שהוא בעצם גיבור הסיפור שלנו היום, הוא גם מככב בספר הזה, גם מהתקופה שלפני שהוא היה גנז, מנהל ארכיאון המדינה, וכמובן שגם בתקופה שאחר כך, אחרי שהוא מילא את התפקיד. אם כן, אלכס ביילד, הוא גיבור העלילה שלנו היום, נולד ב-2003, 1903, בכפר קטן בגרמניה, בשם שטיינלך, והוא גדל בכפר הזה 10 שנים, אחרי 10 שנים מהמשפחה, כי אגב בכפר הזה הוא גר בבית שהיה גם בית הכנסת וגם החדר, ואביו היה מורה בחדר וגם היה חזן של בית הכנסת, זה תפקיד שהוא קיבל מאביו, כלומר מסבו של ביין, ולכן ביין בעצם גדל במורשת יהודית, וזה חשוב לדעת, שכך השפיע על היצירה שלו. בגיל 10 המשפחה עברה לדירנברג, ואז אלכס הצעיר היה נעמד על יד כל אדם שהיה עובר ברחוב, מסיר את הכובע שלו, קד קידה ואומר בוקר טוב או יום טוב, ואבא שלו אמר לו, תשמע, פה לא מברכים לשלום. והמשפט האלמותי הזה, פה לא מברכים לשלום, כאן לא מברכים לשלום, וגם הספר של האוטוביוגרפיה הקצרה והדי מאכזבת לדעתי, שהוא כתב, כי הוא יכול היה לכתוב הרבה יותר, והרבה מה שהוא כתב. הוא תכנן יותר. בבקשה? הוא תכנן יותר. הוא תכנן יותר. כן, הוא תכנן. הוא תכנן, אבל אני לא יודע, הוא כבר היה בגיל 80 וזה, התכנון שלו היה שהוא יחיה הרבה שנים. הוא נפטר אגב בנסיבות, נסע לסקנדינביה, למסע של צילומים, בגיל 46, אני חושב, משהו כזה. 80, סליחה. שש, ונפטר שם באופן פתאומי, באמת לא עושה את הביוגרפיה ועוד כמה יצירות שהוא יושב כתבי יד ונוסעים. בנירנברג הוא למד בגימנסיה עירונית, כללית, ואחר כך התקבל לאוניברסיטה לא כל כך ידועה בשם אלגן, לשנה אחת, אבל בגלל שהוא הצטיין מאוד באוניברסיטה הוא עבר לאוניברסיטה מאוד דמוקרטית, פרידריך בירן בברלין, ושם הוא זכה להיות תלמידו של אחד מגדולי ההיסטוריונים באותה תקופה שהשפיע מאוד על העבודה שלו, פרידריך מיינקה, והוא הדריך אותו לעבודת הדוקטורט, וביין, אחרי שכתב עבודת דוקטורט על פרידריך אחר, פרידריך עם אחר, הוא התאהב בעניין הזה של כתיבת ביוגרפיות היסטוריות והחליט לכתוב משהו מאוד יומרני את הביוגרפיה של תיאודור הרצל. הוא התחיל לאסוף מסמכים בגרמניה בנושא הזה, אבל הוא לא הספיק הרבה כי בקיץ, באוגוסט 1935, חצי שנה, או ביוני 35, חצי שנה אחרי שהיטלר עלה לשלטון, הוא פוטר מעבודתו בארכיון הגרמני שעבד בו מ-1927, ושם הוא גם עסק בנושאים של ארכיונים אישיים. הנושא הזה מאוד סקרן אותו, ארכיונים אישיים, ארכיונים קהילתיים, כי הוא היה בעל תפיסה שהיום היא מאוד מקובלת, ואז היא הייתה פחות מקובלת, לא לכתוב את ההיסטוריה של המנהיגים הגדולים, המצביעים הגדולים וכולי, אלא של האנשים הפשוטים יותר, של העם, של הקהילה. ולכן היה חשוב לו גם מאוד עם השנים, הנושא הזה של הארכיונים המקומיים, אבל אנחנו נגיע לזה בהמשך.
אם כך, אחרי שהוא פותר מארכיון, הוא הצליח למחלו למצוא כבר קצר אחרי זה סרטיפיקט, לא ולמחתו, לאשתו ולבן הצעיר שלו, שהיה בשנתיים או משהו כזה, ולעזוב את גרמניה עם מזוודה של מסמכים לכתיבת הביוגרפיה של דוקטור הרצל. והוא הגיע לווינה, וגם בווינה הוא נפגש עם הרבה מאוד אנשים שיכלו לתת עוד מסמכים, הוא מילא מזוודה שלמה של מסמכים. אני לא אספר לכם כאן את הסיפור, איך הוא איבד את המזוודה, איך הוא הצליח למצוא את המזוודה, זה סיפור בפני עצמו, אבל המזוודה בסוף נמצאה, והוא הגיע איתה ועם משפחתו לארץ ישראל. תחילה התגורר בתל אביב, אבל בגלל שרוב החומר על תיאודור הרצל היה בארכיון הציוני ובספרייה הלאומית, הם עברו מהר בירושלים, ואז הוא נשאר וגר בירושלים. אחרי שהוא פרסם את הביוגרפיה של הרצל שזכתה לשבחים רבים בשנת 1935, ארתור לופין, שהיה מנהל מחלקת ההתיישבות של הסוכנות היהודית, הציע לו משהו שמאוד מצא חן בעיניו, בעיקר גם השכר שהוא הציע לו, והוא לנסות ולאתר תיעוד שקשור להתיישבות הציונית בארץ ישראל. בארכיונים הוא לא יכול היה למצוא את החומר, וכאן באמת באה הכותרת של ההרצאה שלי, עם תלמיד ועם מקל, יצא תחילה לעמק ישראל ועבר ביישובים. אני אקריא לכם קטע קצר מהדברים שהוא כתב על המסע הזה. וכך כותב בית בביוגרפיה שלו: הרסתי לי תרביל רב ויצאתי למסע ארוך בארץ. כיום היו מקבלים במסע כזה מכונית עם נהג צמוד, אך אני נסעתי ברכבת ובאוטובוסים, ולא פעם הלכתי ברגל. עברתי ביישוב ליישוב, וכך חשתי מגע ישיר עם האדמה והתנאים בהם עבדו וחיו המתיישבים. בדוח המסכם על עבודתו, אותו הגיש לארתור לופין באפריל 1935, הוא מתאר את מצב הארכיונים ביישובים שבהם ביקר, וכך הוא כותב: לא נמצאו ארכיונים שלמים ומסודרים שניתן לדלות מהם בקלות מידע חיוני למחקר. ברבים מהם החומר הארכיוני החשוב הושמד, באחרים החומר ניזוק בשמירה לא נאותה ובהזנחה, וגם הגישה אליו וההתמצאות בו קשה. זה הדוח על מצב הארכיוני, אבל לא פחות חשוב מזה הם המסקנות של ביין לנושא הזה. כך הוא כותב: אם לא ניצור עכשיו ארכיון מרכזי כללי האוסף את החומר של כל נקודות ההתיישבות, ואם לא ניצור עכשיו ארכיון המארגן את האיסוף השיטתי והתמידי של החומר הזה, תהיה נשקפת סכנת עיבוד להרבה מקורות חשובים, גם לעבר, ולא נשאיר לדורות הבאים את המקורות ההיסטוריים של בניין ארצנו וחברתנו, כפי שלא נשאר לנו זכר מתולדות היישובים היהודיים שקדמו לנו. אם כך, המסקנה שלו הייתה להקים ארכיון מרכזי לארכיונים של הרשויות המקומיות, שהארכיון הזה או שהוא יהיה במקום אחד או שיהיו לו סניפים אזוריים בכל מיני מקומות. בארכיון הזה יועסקו ארכיונאים מקצועיים, והארכיונאים המקצועיים האלה יוכלו להדריך באופן ישיר את הארכיונאים ברשויות המקומיות. קודם כל, לשמור על החומר בצורה נכונה ולמנוע את ההכחדה שלו, כפי שהוא ראה שבעצם ברוב המקומות שהוא היה, חומר לא נשאר, כי הוא נשאר, הוא נשאר בצורה מאוד קשה, אין לי איתור ואין לשימוש. ולכן הארכיון הזה, עם העובדים המקצועיים שלו, אם זה ארכיון מרכזי אחד בארץ, או זה ארכיונים אזוריים שהוא סניפים של המוסד הזה, הם יהיו בקשר ישיר עם הארכיונאים. בנוסף לכך, הארכיונאים המקצועיים ידריכו את עובדי הארכיונים המקומיים כיצד לסדר ולקצר את החומר. ובנוסף לכך, וזה הדבר שלא היה פחות חשוב לבית, אולי החשוב מכולם, לחשוף את החומר הזה ולאפשר לקהל הרחב, לחוקרים, לציבור הרחב, לתקשורת ולאחרים,
להגיע אל החומרים האלה של האחרים המקודים, כי לפי התפיסה שלו, כפי שאמרתי, הוא חשב שבעצם העניין הרב הוא בחיים של האנשים עצמם, החיים של האנשים עצמם מתועדים בארכיונים המקורים, וחשוב מאוד לסדר, לשמור על הארכיונים האלה, ולא פחות לפתוח אותם לציבור הרחב. הרעיון הזה שהוא העלה ב-1935 יכול היה להתגשם, כי חודשיים אחרי זה הוא התקבל לארכיון הציוני המרכזי כסגן מנהל הארכיון. מנהל הארכיון היה גאורג הרליץ, שעלה עם הארכיון הציוני בגרמניה שנתיים לפני זה, וניהן אותו כאן בארץ כפי שהוא ניהן אותו בגרמניה. אני יכול לקבל את הסמן? תודה. והוא התקבל לארכיון, הוא מספר שהארכיון הציוני אז, למי שלא יודע, היו בו שלושה אנשים, הוא היה הרביעי, היה מנהל הארכיון, היה ארכיונה שסידר בקיצר את החומר והיה עובד מחסנים. זה היה הארכיון הציוני. תודה. שנתיים אחרי שהארכיון הזה הוקם. גם כאן ביין נתן את דעתו בעיקר לאוספים המוסדיים, הקהילתיים, האישיים, כי הוא חשב שאלה הדברים העיקריים, ונתן לאחרים לטפל בכל החומר של המחלקות השונות של הסוכנות היהודית וההסתדרות הציונית, שבעצם זה עיקר עבודתו של הארכיון הציוני. זאת אומרת, הגישה הרחבה הזאת של בית, שבמקרה גם הארכיונים המקומיים נכנסים פה וגם במקום מרכזי, אבל בנוסף לכך להגיע לחומרים קהילתיים בכל דרך אפשרית, של עבודות, של עמותות, של קהילות. זאת הייתה בעצם הקונספציה הארכיונית המרכזית של ביין, שהוא בא לידי ויכוח אחר כך שהיה מאוחר יותר, והיה גנז המדינה, היא מנהל ארכיון גזח המדינה אז, שיותר הלך לכיוון של שמירת האוספים הרשומות, ולא האוספים, שמירת הרשומות של המשרדים הממשלתיים השונים, שזה בעצם הוא ראה אותו יותר כארכיון ממשלתי, וביין ראה את הארכיון גם הציוני, ואחר כך גם את גנזך המדינה, כארכיון ממלכתי, שבעצם הוא עם כנפיים רחבות ואוסף את כל הדברים. ביין המשיך לשמור על קשר עם המזכירים של הרשויות המקומיות, אותם מכיר בסקר הזה שהוא עלה ב-1935, כמובן שהם התחלפו, אבל הוא נשאר קשור עם היישובים, המשיך לבקר ביישובים האלה, ניסה בכל כוחו להדריך את האנשים, אבל זאת הייתה עבודת יחיד, היו לו הרבה מאוד תפקידים אחרים, והוא לא יכול היה באמת לתת הרבה לנושא הזה. אבל ב-1948, לאחר הקמת המדינה, הרליץ, מנהל הארכיון הציוני בביין, כתבו תזכיר שהעבירו אותו ראש הממשלה ישירות לדוד בן גוריון, שבו הם דרשו שהארכיון הציוני יהיה הארכיון הממשלתי של מדינת ישראל, הארכיון הממלכתי. ההצעה הזאת לא התקבלה, הוקם ארכיון אחר, שהוא גזח המדינה, בראשו הביאו ספרנית מארצות הברית, כל זה, מי שמכיר את הספר שלי ומי שלא מכיר, יכול למצוא בזה אולי עניין ופרטים, כל הסיפור הזה של הבאת הצפרנית מניו יורק, הצבתה בראש נזח המדינה, לרוב צהלם ותסכולם של מנהלי הארכיון הציוני, שזה הארכיון המקצועי שהיה, הוא בעצם הארכיון שהבדיק את כל הרשומות של היישוב באותה תקופה, הן של הוועד הלאומי והן של ההסתדרות הציונית על כל הגופים שלה. אבל לא זה מה שחשוב. מה שחשוב הוא שבתזכיר הזה שהגישו לבן גוריון, הרליץ וביין כתבו בתזכיר, בעצם מי שכתב אותו מהביין ולא הרליץ, שהרשויות המקומיות חייבות להיות מוסד ממוסדות המדינה ושחוק הארכיונים יכלול את הרשויות המקומיות, כך שיהיה פיקוח, לפי הרעיון הישן שלו, של הארכיון המרכזי לזה, שיהיה פיקוח ממשלתי על הניהול המקצועי התקין של הארכיונים המקומיים, הן בניהול המקצועי השוטף של הארכיון,
הן בנושא של ביור החומר, לא למעט חומרים שאסור לבאר אותם מסיבות של מחקר ושימוש וחינוך ומורשת וכו', ושהארכיון הזה בעצם, החוק בעצם יכלול גם את הנושא הזה של חשיפת החומר לפי חוק שאי אפשר יהיה לבלוע את פתיחת החומר לפי תקנות בעקרונות ישראל. ההצעה של ביין וארליץ בתזכיר הזה לא התקבלה, ומנהלת גנזת המדינה כשהכינה את הטיוטה הראשונה לחוק הארכיונים לא הכניסה את מוסדות, את הארכיונים המקומיים כמוסדות מדינה בצערו של ביין, אבל ביין, ולא תיארתי לכם את האיש הגדול, הג'ינג'י עם הקול הרועם שלו, לא היה בן אדם שמבטל, והוא נלחם על כך כנציג של החברה ההיסטורית הישראלית בוועדה שהכינה את החוק, ובסופו של דבר דעתו התקבלה, והארכיונים של הרשויות המקומיות נכללו כמוסדות בפיקוח גנזך המדינה. ביין לא נבחר להיות הגנז, זאת אומרת, עוד לא מגיע לזה. מי שניהלה את הגנזך הייתה סופיה יודין, וסופיה יודין, אחרי שהחוק הזה נחקק בינואר 1955, שנה אחרי זה, בקיץ 1956, היא החליטה להתחיל ליישם את החוק. היא פנתה לכל הארכיונים של הרשויות המקומיות בדרישה תקופה להעביר לגנזך המדינה את כל התיעוד והרשומות שיש ברשותן מלפני 1948. היא פנתה ל-55 רשויות מקומיות, שגרלו חלקן מועצות מקומיות, ערים, כמובן ליישובים הוותיקים, ובסופו של דבר היא זכתה לסירוף גורף. אף אחד מכל הרשויות המקומיות שהיא פנתה אליהן לא הביא אליה חומרים. בניגוד לחוק. כי בחוק היה כתוב שיש להפקיד את הארכיונים של הרשויות המקומיות בגנזך המדינה. חלק מהם כתבו לה את הדבר הכי מגוחך שהיה, אין לנו חומרים מלפני 1948. יכול להיות שחלק מהחומרים נשמע, זה בהחלט בדיחה, יישובים שהיו כבר קיימים 30-40 שנה לפני כן ויותר, שאין להם חומרים לפני זה, ורובם פשוט לא ענו לה, לא התייחסו לזה. כשוויין נבחר להיות גנז ב-1956, ושנה אחרי זה הוא נכנס לתפקיד שלו באוגוסט 57, הוא עשה את זה בצורה הרבה יותר נבונה ופרגמטית. הוא החליט שהארכיונים של הרשויות המקומיות הם חלק אקס-טריטוריאלי של גנזך המדינה. כלומר, לעובדי גנזך המדינה יש את הרשות לפי החוק לבוא לארכיונים האלה ולפקח על העבודה שלהם, כמובן גם להדריך את העובדים, להחליט איזה חומר נשמר, איזה חלק נשמר, איזה חומר יועבר מהמחלקות של הרשויות המקומיות לארכיון המקומי. בקיצור, כמו כל משרד ממשלתי, מוסדות מדינה היו משרדי הממשלה וכל מיני גופים אחרים ממשלתיים, גם כמו חברות ממשלתיות וכו', ובצורה כזאת, בפשוטו של ביין, הנושא הזה של הרשויות המקומיות נכנס לחוק. יהודי לא הצליחה להפקיד את החומרים, אבל ביין החליט שגנזך המדינה יהיה פעיל ברשויות המקומיות ויסייע לרשויות המקומיות להקים את הארכיונים המקומיים שלהם שיקבלו הדרכה על ידי עובדי הגנזך. יש לך הדרכה, תתקדם לאט. אם כך, ביין בתפקיד הגנז יכול היה בעצם להגשים את החלום שלו, אבל לצערו הרב לא היו לו אמצעים להגשים את החלום, כי צוות גנזך המדינה גם היה קטן וגם לא היה מקצועי, לא הייתה הכשרה מקצועית לעובדי ארכיונים, הוא לא יכול היה בעצם לשלוח את הזרועות הארוכות של הגנז אל הארכיונים המקומיים ולהדריך אותם ולבנות בעצם ארכיונים מקצועיים טובים. והנושא הזה לא הגיע לפתרון
לצערו הרב של בית עד לפרישתו, ובכל כינוס שנתי, מדי שנה היה כינוס של מועצת הארכיונים העליונה, שזה הגוף הציבורי המקצועי של ארכיונאות בישראל. אם תעבור לפרוטוקולים, אין פרוטוקול שלא בית לא מציין את ההישגים הגדולים של גנזך המדינה, והוא מסיים בנימה עצובה ופסימית ששום דבר לא נעשה בגלל של ארכיונים. הוא ואלסברג, אנשים אין מבוגרים, קיטטו את רגליהם קודם כל שלוש תלים הגדולות. בירושלים הוקם ארכיון בשנת 1961, וגם בתל אביב הייתה פתיחה, ולצערי אני חייב להגיד את זה בעיר חיפה, עיריית חיפה לא התייחסה לנושא הזה ולא הקימה ארכיון יהודי, בניגוד להתכתבות הגדולה, יש תיקים שלמים שנתקפו ולחצים על ראשי העריק, ראש העיר של עיריית חיפה, שכל פעם הוא התחבק בדרך זאת או אחרת, ביקורים ארוכים של הפוש האור של נסיעה מירושלים לחיפה לפגוש את ראש העיר ואת מזכיר העיר ולשכנע אותם להקים ארכיון יהודי לצורך. הדברים היו אחרת לגמרי בתקופה, וכאן אני צריך להחליט את הדברים שלי, להתקרב לזה. אני אתקרב קצת. ולא קשור אישית, אני נכנסתי לעבודה בגנזך המדינה, יחד עם עוד שלושה עובדים שהקמנו את היחידה לפיקוח והדרכה בגנזך המדינה. הצטרפו אלינו עוד שני עובדים של גנזך המדינה, ואלו יחידה של שישה אנשים. והיחידה הזאת בעצם פעלה בעיקר במשרדי הממשלה, אני מוכרח לציין, כמוסדות מדינה, אבל גם ברשויות המקומיות. מי שפעל ברשויות המקומיות הייתי אני, כי אני הייתי היחידי בעל רכב, אי אפשר היה להגיע לכל המקומות האלה. באותה תקופה גם בתחבורה ציבורית, בטח לא לראש פינה ולביטולה בצפון או ליישובים אחרים בארץ, ברוחקים, בגליל ובעמק, ולכן עם הפולקסווגן החדושית הקטנה שלי פעמיים, שלוש בשבוע הייתי נוסע למקומות האלה, ותאמינו לי רבותיי שאני עשיתי את זה לא רק מתוך הכרח, לא מתוך שליחות לאומית וכו', אלא פשוט מתוך הנאה שלמה שלי לבקר במקומות האלה, להיפגש עם אנשים שחשוב להם לשמור על החומר, להדריך אותם, ובעצם להיפגש עם מלח הארץ עם הרבה אנשים, אנשי העלייה, אני לא יודע אם הראשונה, אבל השנייה לבטח, והשלישית, שטיפלו בחומרים האלה. ושיא העבודה הייתה ב-1982, שציינו 100 שנה בעלייה הראשונה, והסוכנית היהודית הנדיבה, שעד היו לה הרבה כספים, נתנה מיליון שקל למושבות שהוקמו בעלייה השנייה, ואני הייתי אחראי על הפרויקט הזה מגנזך המדינה, ואז ביקרתי בראש פינה, במטולה, ביסוד המעלה ובמנחמיה, מספר פעמים כל פעם, די להכין, ושם בעצם הוקמו ארכיונים ומוזיאונים בנושא הזה, ובצורה כזאת הייתה התעוררות. אבל עם השנים אנחנו הקמנו גם מערכת של הדרכה והכשרה מקצועית לעובדי הרשויות המקומיות. אני חושב לא יודע אם 500, אבל לפחות בין 300 ל-400 עובדים במשך 10-15 שנה שהקורסים האלה התקיימו. הם היו קורסים ארוכים של חודש, של מספר חודשים, של שלושה חודשים, של יום אחד בשבוע. היה גם קורס אחד מרוכז של שבועיים, והקורסים האלה נערכו כמה פעמים בצפון הארץ. רוב הקורסים היו במרכז הארץ, כי זאת הייתה מבחינה לוגיסטית הכי קל. שני קורסים היו בדרום ובאר שבע, וככה אנחנו הכשרנו עשרות ארכיונאים, הן כמנהלי ארכיונים מקומיים, הן כעובדי מגנזות בארכיונים, שבעצם למדו את המקצוע ויצרו את התשתית לארכיונים המקומיים שעכשיו מנו אותם, אני לא יודע בדיוק מבחינה סטטיסטית, אבל כשאני עזבתי את ארכיון המדינה לפני כ-15 שנה, ליחידה הזאת היו שני עובדים, ולפעמים גם נוסף להם עובד שלישי, שכל עבודתם הייתה לבקר ברשויות המקומיות ולהדריך את העובדים ברשויות המקומיות בניהול תקין ומקצועי של הארכיונים הציבוריים. אני אבא. תודה רבה.